את לא מרגישה טוב חמודה שלי? מה את מרגישה לא טוב? אולי אני אתן לך נורופן? את רוצה? מה זה נורופן? זה נגד כאבים. את רוצה? כן? בואי תקחי משהו נגד כאבים. תראי. רגע. היא כבר כמה, היא ממש יושבת, תראה, היא עושה סיבוב על כל הגוף. הסלע הייתה על הבטן עכשיו, והיא מתחכמת. אני ראיתי את זה בפעם הראשונה. כן? הסלע שלה כבר. כן, לא, תראה, היא חוזרת עוד סיבוב. היא כל כך נהנית. אני מצלמת את זה בווידאו. כן? זה ממש מגרד לה. אנחנו רואים פה זברה עושה לעצמה מסאז'. היא מגרדת. הזברה הזאת אוהבת להתגרד. מה את אומרת? אקמול או נורופן? מה את עושה? זה מגרד. והנה מגרדת. כן, זה לא נורא. היא מתרוממת לאט לאט, ואז המעבדה ממשיך להתנפף. עכשיו מגרדת את אזור הבטן. יש לך מים שלך? לפי הבטן נראה כאילו היא בהיריון.